כאילו במבה, בלי שעכשיו מה באתי לבקש. תוך 10 אנשים, עכשיו זה גם ככה של איזה רבע שעה. בואי גדול, בואו נהיה בשקט. אין לך בשקט, כאילו, תעשי די. בשקט מהצבאי. די. אני לא מבין את השטויות. מה? שטן. ערב טוב כולם. ערב טוב. אז כפי שדיברנו בהמשך השבוע שעבר, אנחנו, תזכרו איפה היינו? סיכום קצר ומהיר של שבוע 4, מה שנקרא ממעוף הציפור. כשבועת הכותרת היא משימת הבטחת טקס גפן. וחברים, הפלוגה שלנו עמדה בכל היעדים, מה שנקרא באופן ארומטי, סטרילי, כירורגי, אסטרילי, ארומטי ומה שנקרא קוגניטיבי. בשבוע הבא אנחנו מעלים רמה והולכים אל עבר המשימה הבאה שלנו. אוקיי, אנחנו לא סתם הולכים, אנחנו הולכים על הילוך 50 טורבו דיזל עם כל התוספות הנלוות לכך, מה שנקרא לא כמו גורם 48, אנחנו נהיה אות ומופת לכל שאר הפלוגות. ואצלנו, כפי שאתם יודעים, מה שנקרא רמה מהגבוהות שאפשר. חברים, אחידות, כוח, תום, פוש, כל מה שלמדתם, אוקיי? ערכת הקרב, ערכת הקצין, קצין המטה. מה שנקרא, הפעלתי את האירוע.